בדרך לכאן התבקשתי להגיע לסוכת אבלים מאוד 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 כואבת. זה אחד הסוכות אבלים שהייתי בהם ופשוט נשבר הלב. זה סוכת אבלים של אדם שאח שלו מזמין את השיעורים שלי פעם בחודשיים לבאר שבע. זה סוכת אבלים שישבו שם חמישה ילדים יתומים שאיבדו אבא שהלך מתוך מצוות החסד בחיים. אולי שמעתם, אולי לא, אבל בשבוע שעבר בחור מתוק, אוהב השם, אהוב על הבריות, אהוב במשפחה שלו, ראה אדם תקוע בצד בכביש, תושב אופקים, ירד לעזור לו, ואיכשהו ירד, דרסו אותו למוות. והמשפחה שבורה, הילדים שבורים, ההורים שבורים, האישה לא מפסיקה לבכות. אני אומר, זכיתי שאת הזמן שלי אני שם במקומות כאלה ולא במקומות אחרים. לא תמיד מעריכים את זה, לא תמיד יודעים להגיד תודה על זה, אבל יש הקדוש ברוך הוא שהוא לא שוכח את זה, ויש את המשפחה שהיית אצלה שאף פעם לא תשכח את החיזוק הזה. אני רוצה להגיד לכם, שנכנסתי לשם, אמרתי, בורא עולם, אי אפשר לנחם ילדים יתומים ואלמנה, קשה לנחם אותם. מה שתשים בפה שלי, אני מאוד אשמח. נכנסתי בתפילה קצרה, נכנסתי לבית, ואמרתי להם, תראו, אתם מעידים עליו שהוא היה בעל נתינה, בעל חסד. אבל אתם יודעים, יש תאים הגדולה על גמרא בשבת. אומרת הגמרא, שלוחי מצווה אינה נזוקים. אדם שהולך לעשות מצווה, רבי דניאל, העוף שלי, הוא לא יכול להינזק. התורה לא מרשה שהוא ינזק. אומרת התורה, אם אדם עכשיו עשה מצווה, קיים מצווה, הוא לא יכול להינזק בה. אם אדם קיים מצווה מן התורה, הלך לעשות חסד, הלך לזכות את הרבים, הוא לא יכול להינזק שם. בן אדם שהלך לטבול, הוא עשה מצוות טהרה, הוא לא יכול להינזק שם. אדם שהלך לתת לך צדקה, הוא לא יכול להינזק בדרך. לכן החבדניקים תמיד אומרים לך, קח צדה לדרך, קח צדקה להעביר למישהו בחוץ לארץ. כי יש הרבה אסונות במטוסים. אז שלא תנזק במטוס, בטיסה, קח איתך צדקה. שם הוודאי, שלוחי מצווה אינה נזוקים, שאתה לא תנזק. ופה, סטס האוף שלי, נשאלת שאלה, איך אנחנו רואים ששלוחי מצווה נזוקים? אדם ירד לעשות חסד. ירד לתת הלב כמו שהוא היה רגיל כל השנים, כל החיים שלו. האח הכי אהוב במשפחה. איך זה קורה? איך זה קורה שהבן אדם ירד לעזור לאנשים, לעשות איתם צדקה, חסד, רחמים, נתינה? איך זה קורה? אז חס שלום, מה, התורה היא לא אמת? חס ושלום. בנצ'וק, רואי איוב, אהוב שלי, מה, התורה חס שלום לא אמת? התורה אמת לאמיתה. אז איך זה קורה? אתה מסתכל ואתה אומר, רגע, פה בן אדם עצר את האוטו, הלך לעזור למישהו, מה שהרבה לא עושים את זה, ובזמן שהוא רוצה לעזור למישהו, נדרס למוות. והתורה אומרת, שלוחי מצווה אינה נזוקין. אומרת התורה, ברור, מי שהולך למצווה לא יראה נזק בחיים. כי אם הלכת מתוך מצווה, הלכת מתוך קיום התורה, איך הקדוש ברוך הוא יכול לדון אותך? שמי שהולך מתוך מצווה, אין לו נזק אחרי החיים. הוא לא עומד למשפט. שהקדוש ברוך הוא אומר, טוב אחרית דבר מראשיתו. טוב קיצו מלידתו. טוב סופו מתחילתו. ומה היה הסוף של אדם שקיים מצווה? מה הסוף של החיים שלו שיצא מכאן מתוך מצווה? מתוך עשייה טוב. ואיך הקדוש ברוך הוא יכול לדון אותך אחרי שסיימת פה בטוב? תבינו, האדם כל המשחק באימורים, חס שלום. 4 שעות הוא מורווח. בדקה האחרונה החליט להשתגע. הפסיד הכל. איך הוא יצא? מופסד או מורווח? עצוב או שמח? בא לו למות או לחיות? עכשיו תראו לכם, הישב מולו מישהו, כל המשחק מפסיד. חבר אמר לו, כך, אולי תנסה להחזיר, אולי תנסה להרוויח, כך מני,
אני סומך עליך, קח מכה אחרונה. במכה האחרונה, אחרי 5 שעות שהוא יושב, 5 שעות הוא מופסד, טק, הביא מכה, הרוויח. הוא יוצא שמח או עצוב? בא לו לחיות או למות? אומר הקדוש ברוך הוא, שלוחי מצווה אינה ניזוקין, שמי שיצא, מי שיצא מן העולם הזה מתוך מצווה, לא יראה נזק אחרי החיים, לא יראה שום. הרי תראו, כולם בסוף נהיה בדין. דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון. משנה באבות. בסוף כולנו נגיע לבית משפט של השם. אתם יודעים, פה בעולם הזה, בנצ'וק, רואי, תקשיב, סטס, אתה מכיר את זה. פה בעולם הזה אף פעם בית משפט לא יקרא לך שעשית איזה חסד עם מישהו. לא יעשו לך משפט בבית משפט שעשית מצווה עם מישהו. אף פעם לא תראה כתב תביעה שעל זה שאתמול עזרת לאישה זקנה, אתה הולך לקבל הטבה מטעם המדינה. אין דבר כזה. מתי בית משפט קורא לאדם? רק אחרי שעבר פשע, עבירה, עבר איזשהו משהו רע, אז קוראים לבית משפט, לבוא שהוא יבוא לבית משפט. והקדוש ברוך הוא הרי שופט כל הארץ, מלא כל הארץ כבודו. הוא שופט גם על הטוב, גם על הרע. כולנו נבוא למשפט. אבל יש אנשים שאין להם תביעת נזקין. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא יגיד, אני לא תובע אותך בנזקים. לך אני לא עושה תביעה של נזק. מי הם? שלוחי מצווה. אינה ניזוקין. שאתה תעלה לשמיים אחרי 120. אם אתה עלית מתוך מצווה, לא שופטים אותך. אתה לגן עדן ישר. למה? כי שלוחי מצווה אינה ניזוקין. לדעת, מי שסיים את העולם מתוך מצווה, מי שנעלם מכאן מתוך מצווה, לא יראה נזק אחרי 120. ישירות לגן עדן.